שיט. תסתכלו איזה נוף. תסתכלו מה זה. שעה 6:20 בבוקר. אני בדרך לסיים את העלייה לכרמל. יצאתי ב4 בבוקר. אתם מבינים איזה נוף זה? בזמן. אוטוטו. אני מסיים את הריצה להגיע לפיק ואז לרדת. חבר'ה, שיהיה לכם יום טוב ומענה. בקרוב מאוד ניפגש במרתונים. גאד. עכשיו אני רץ, חבר'ה. אוטוטו יצאתי כבר. יצאתי ב4:10 בבוקר בחושך, והנה אנחנו מגיעים לסיום הריצה. עוד 20 דקות אנחנו מסיימים את הריצה, חבר'ה. תסתכלו איזה נוף. כל הכרמל. עוד מעט נעבור, נגיע לנוף האמיתי.